לי שאני עושה קעקוע יום ראשון, חבר'ה. איך אתה מדבר? אומר את זה כשיש להם את הווייפר שעושה ליינאפ. כן. אשכה 0-4-0. 0-4 הוא עושה ליינאפים, אחי, זה ילד מכוער. מה אמרת? יום ראשון משהו? איזה קעקוע סגי? אני עושה קעקוע, אחי. אה, כן, איזה? של סמוראי עם... אה, נכון, אמרת לי. עם ירח אדום ו... יש משמעות או סתם לי אופי? צ'רי בלוסום. גם בזה, יש לזה משמעות. גם לאסתטיקה וגם כאילו... את הגאות שאני יודעת לעשות לאסתטיקה, יש כאלו שלא סתובבים. חזק. סגי, יש שקיעות אדומות. אני אתן זרקתי את הסט, כן, לבד ויש פחות. גיא, אתה רוצה לבוא איתי? אם ככה יש לך דדליין עוד שנה לעשות. מה זה? תעיניים, זרקתי עיניים. שתיים שם. איך? לא, חיים, לא! אחי, אפשר לבקור. למה זה כזה סרטן, הגיל ג'וי, למה? אי אפשר לעשות פלנקים.